מה המצב? שמעו קטע מצחיק. הייתי בבריכה, שחיתי, סיימתי לשחות, הלכתי לסאונה. יש סאונה כזאת של... סאונה רטובה, היא נקראת. נכנסתי פנימה, ענן, אתה לא רואה מי נמצא, בסדר, מתבהר, אני רואה שני חבר'ה יושבים שם, מסתבר שהם היו סטודנטים. אחד... שנה ג', אחד שנה ד', שניהם לומדים הנדסת בניין. אוקיי. אומרים לי, נו, ואיך אצלך הלימודים? אמרתי להם, בסדר, אני עכשיו עובד על... אני חוקר איזשהו נושא, אבל האמת שיש איזה משפט שכל הזמן, מה שנקרא, חוזר לי בראש. כל הזמן חוזר לי בראש. אז אמרתי להם, המשפט הוא כזה, אל תמעיט בערכם של צעדים קטנים. מה הם אמרו לי? אני עד עכשיו מנסה להבין מה הם אמרו לי. מה הם אמרו לי? אמרו לי, אתה נשמע כמו מתווך. אתה נשמע כמו מתווך. לא ירדתי לסוף דעתם, אולי לכם יש איזשהו רעיון. אוי! Oh yeah.